איזה הוואי. אנחנו נמצאים בקייטנה של לוטם, זאת קייטנה שקורית בכפר הירוק. 20 שנה הבחור הזה כבר מקיים את הקייטנה, הוא נראה כולו בן 20, אבל הוא אומר ש20 שנה, אני מאמין לו. וזאת קייטנה באמת עם הרבה מאוד תחומים שהילדים יכולים להתנסות בהם, החל מהטסת רחפנים ובניית רחפנים שאנחנו רואים כאן, עד סדנה ליוטיוברים וכל המתקני כושר שנמצאים שם מאחורה. קרב מגע הבחור הזה מלמד. תקשיבו, אין נושא כמעט שהם לא מתעסקים בו, חוץ מלא יודע מה, בגרעין האיראני אתם מתעסקים? לא. לא, בזה לא. לוטם, שלום. שלום, אהלן. איזה כיף, נראה ממש שמח אצלכם. אתה באמת 20 שנה עושה את זה. משהו כזה, כן, הרבה זמן. ספר לי על התחומים, דיברתי קצת בפתיח ואני מבין שיש עוד רבים. וואו, המון תוכן, מכל עולמות תוכן, תיאטרון ואילוף כלבים וסייף וטניס וניווט וחץ וקשת ומה לא, ואוריה עושה מסך ירוק, ואוריה עושה 1001 תחומי טכנולוגיה ורובוטיקה ורחפנים. וואו, טירוף פה, טירוף. חייב להגיד תחום שאין. אם אני משווה את זה למערכת החינוך, יכול להיות שאתם קצת בפער. אני חייב להגיד קצת, טיפונת, אולי קצת. למי זה מתאים? אני רואה פה ילדים מטווח גילאים מאוד רחב, החל מהמתוקה הזאת שנראה לי שהיא בכיתה מה? בכיתה א'? לא, בשנה הבאה. בשנה הבאה. היא שעולה לכיתה א', ויש לנו פה גם חבר'ה קצת יותר בוגרים, שאתה מה עולה לכיתה ז'. לכיתה ז'. וכולם ביחד או שיש קבוצות גיל? קבוצות גיל, לכל קבוצה יש מדריך בוגר, 2 מדריכים צעירים, זה מחובר ביחד, כל אחד יש לו את התחומים שהוא טוב בו והוא רוצה להתקדם שם, זה מאוד מותאם לגיל. אני זוכר מהקייטנה, כשאני הייתי הולך אליה בקיץ, תמיד היה יום כזה שהיו לוקחים אותנו לממדיון או משהו כזה, ורוב היום היו נותנים לנו להתעסק עם עצמנו. אני מבין שזה קצת השתנה. שונה לחלוטין. כמו שאתה רואה, יש לי פה צוות מובחר, איכותי, חינוכי, שכל השנה מתעסק בחינוך, לא רק עכשיו. והוא לוקח את הילדים האלה ונותן להם תוכן מגוון ואיכותי מאוד. איזה כיף. טוב, ילדים, מי נדבר? אני לא יודע. מי? יאללה. מה אתה מספר? איך פה בינתיים? ומה הדברים שכבר למדת? ממש כיף פה, ועושים פה מגוון פעילויות רחבות. למה אתה מתחבר? לפעילויות ספורט. לפעילויות ספורט. תכף אני ואתה בסוף השידור נעשה תחרות ריצה, ואם תתפוס אותי, יש לך פרס ענק, באמת. אתה נראה לי נורא אוהב רחפנים. מאוד. כן. מה, זה התחיל עוד מהבית, או שכאן התאהבת בזה? כאן התאהבתי מזה, זה משהו שבחיים לא ידעתי שאני אוהב. ומה, אתה מטיס את זה לבד, אני רואה את המשקפת הזאת, ואתה ממש יכול לעקוב אחרי הרחפן באוויר. יפ, זו תשובה. מה את אוהבת? אני אוהבת את הבריכה, את הפעילות עם הכלבים ומלא פעילויות. מה עושים עם הכלבים? תספרי לי. הוא מלמד אותנו כל מיני דברים. ממש לאלף כלבים? כן. כן? ויש לך כלב גם בבית? כן. מדהים. מי עוד רוצה לספר לי? יאללה, איך אתם מצביעים יפה? רגע, אני בא אליך, אתה גבוה נורא, נראה אם אני אצליח להגיע לכם המיקרופון. מה אתה מספר? מה אתה אוהב פה? איזה תחום אתה הכי מתחבר אליו? אני התחברתי לדיפלומטיה. אני לא מאמין שהילד הזה אמר את זה עכשיו. נו באמת, אנחנו מדברים פה על דברים כאלה, והילד דיבר איתי על דיפלומטיה. מה לומדים בדיפלומטיה? לומדים שפות על ארצות וכל מיני. אתה יכול להיות מתווך של ישראל עכשיו בכל מיני שיחות שיש לנו בחו"ל? כן. הילד הזה יכול לתווך לנו עכשיו. כן, לסיום, מה את רוצה להגיד לי? מה את אוהבת? יש כאן הרבה מאוד פעילויות, וכל המדריכים פה באמת נהדרים אחד-אחד. והבנתי שיש פה ארוחת צהריים. איך ארוחת צהריים? מה אתם אוכלים? מגעילה. מה את אומרת? לא טעימה. אוי ואבוי, לכלכה. כן. הארוחת בוקר פה ממש טעימה, וכל יום יש משהו אחר לאכול. יופי, טוב חברים, בואו נעשה, אמרתם ספורט, בואו תרוץ אחריי, תתפסו אותי ונחזיר את השידור בחזרה לעומר ורותם. מי תופס? אתם חלשים. פס חבל, כבר הצטננת בבריכה, עכשיו עוד פעם להזיע. פס, תודה רבה. פס, תודה רבה. זהו, הפסדתי, מה שכן, הרמתי ידיים, תודה רבה. ילדים תמיד יגידו את האמת.